בתוך גלולה זעירה של 1.5 מיליגרם הורמון סינתטי תמונה תופעה חברתית חדשה ומעוררת מחלוקת ששינתה את הדרך שבה מתייחסים הילדים שלנו לקיום יחסי מין. לפני כמה שנים החלו לשווק את גלולת הפוסטינור, גלולת היום שאחרי, כאמצעי חירום לנפגעות אונס. אלא שכמעט מיד הפכה הגלולה לפופולרית כל כך, שבשנה האחרונה הייתה לאחד מעשרת המוצרים הנמכרים ביותר בבתי המרקחת, לא פחות מטיטולים וממזון לתינוקות. קרוב לרבע מיליון גלולות כאלה נמכרות בישראל בכל שנה. הלקוחות הן בין היתר ילדות בנות 15 ו-14 ו-12. מבחינת הנערות המתבגרות אין יותר מקום לחשש מקיום יחסי מין מזדמנים, זה כמו ללעוס מסטיק, הן מסבירות לנו. הנה כתבתה שסמדר פלד סייעה בהכנת הכתבה רעות מישור. נדמה לנו שאנחנו יודעים עליהם, על הרגלי המין, על הגיל שבו זה מתחיל, על מערכות היחסים שנרקמות ביניהם, אבל אז נפרסים לפנינו נתוני המחירות של הגלולה הזו, גלולת היום שאחרי, וממחישים לנו עד כמה אנחנו לא יודעים שום דבר. יש ילדה נגיד שאני מכירה שהיא הייתה עם חבר שלה, וכאילו לא יכולה לבקש מאמא שלה גלולות, כי היא הייתה בת 14. אז פשוט כאילו כל פעם שהייתה שוכבת עם חבר שלה, אז היא הייתה לוקחת פוסטינור פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם. ואמרתי לה שהיא מפגרת, כאילו שלא תעשה את זה, שאסור לקחת יותר בחיים, כי זה פשוט לא בריא. אנחנו שומעים יותר ויותר בנות בגילאים שונים, גם בנות צעירות יותר, שהן משתמשות בגלולת היום שאחרי כאמצעי מניעה ולוקחות את זה לא באופן חד פעמי כפי שזה מומלץ, אלא שוב ושוב. הרבה משתמשים בזה קבוע. תסביר לי מה. לא משתמשים בקונדום, משתמשים בפוסטינור. זה בהחלט הרגל. אני לא מאמינה ששכחתי. מה שכחת? אתמול בלילה חבר שקפץ לבקר והמה זה רומנטי. נו, ו? בדיוק שכחתי לקחת גלולה. מאמי, תפסיקי לחפור. יש פוסטינור. פוסטינור? פוסטינור? כך בבתי המרקחת, בדיוק כמו שקונים חיתולים או כדורים נגד כאבי ראש, אפשר לקנות את גלולת היום שאחרי, שמטרתה למנוע הריון אחרי קיום יחסי מין. על פי נתוני הסופר פארם, היא הייתה אחד מעשרת המוצרים הכי נמכרים בשנת 2009, ואחרי 10 שנים שאפשר לקנות אותה כאן, בלי מרשם, היא כבר דוחקת הצידה, בעיקר בקרב צעירים, את גלולת המניעה הוותיקה ואת הקונדום. יש גלולת המשמין. באמת, כאילו, גלולות זה ממש דבר משמין. אומרים שבלי קונדום אתה נהנה יותר, אז אחרי זה משתמשים בפוסטינור. אז מה רע בזה? קודם כל, הגלולה מכילה כמות גדולה של הורמונים, שגוף של נערה בת 14, 15, 16 לא תמיד מוכן אליה. אבל הסכנה העיקרית היא ההרגל. שמצד אחד חושף אותם למחלות מין, כי ברגע שנערה נוטלת גלולת היום שאחרי, בן הזוג לא צריך להשתמש בקונדום. הנושא השני הוא שהפוסטינור אין לה 100% בטיחות נגד הריון. על אף הסיכונים והמגבלות, התרופה הזו, שבמקור נועדה לטפל בנאנסות, היא עדיין התרופה היחידה שמונעת הריון אחרי קיום יחסי מין. 230 אלף גלולות נמכרו בישראל בשנה האחרונה. 70% מן הנערות שמטופלות על ידי אלם לנוער במצבי סיכון דיווחו שנטלו את הגלולה, 80% מהן על בסיס קבוע. אין שום הוכחות שזה באמת סדרתי. לא חל שום ירידה במספר הפסקות ההיריון שמבוצעות במדינת ישראל. אז הפוסטינור הוא גם לא כזו הצלחה גדולה. אני חושב שהנושא הוא בכלל לא הפוסטינור. הבעיה היא שהציבור קשה לו להתמודד עם כל הנושא של מיניות הנוער. ברגע שמדובר על נערה צעירה ומין, יש לנו עם זה בעיה. הפוסטינור נכנס פה רק באמצע. מין תמיד היה ותמיד היה קיים, ופתאום יש פה איזה אמצעי שמופיע בפרסומות, שדורש מאיתנו לדבר, יש פה הרבה מאוד צביעות. אנחנו מלאי תסכול, אומרים הגניקולוגים, אנחנו לא מסוגלים לשלוט בחיי המין של הילדים שלנו, ולכן מעדיפים להאשים את הגלולה, שאף אחד לא הוכיח שהיא בכלל מסוכנת, ובסופו של דבר, היא מונעת הריון לא רצוי. כאילו שבנוער, כאילו בסביבה שלנו, אפשר להשיג בלי להגיד ולקחת. בטח, להשיג לה. ברור, את הדבר. לא, לא, עדיף לעשות. ושהם ידעו על זה, מאשר להיכנס להיריון, ואז שהם... גם אף אחד, אבל לא תעשה את זה בלי שאף אחד ידע. תמיד יספרו להם שאם זה חברה או... אחות. אימא או אחות. אבל זה לא כל כך יעזור אם זה חברה. א', הוא מונע הריונות לא מתוכננים וזה כל המסכנים, וב', הוא מקפיץ את המבוגרים, כי פתאום הם מבינים שהילדה הזו בת ה-16 פעילה מינית, וזה מאוד מביך. כי אימא לא יודעת, כי אימא גם לא תדע.
כי אני אבוא לאמא שלי ואני אגיד, תקשיבי, אני עשיתי סקס עם מישהו שאני אפילו לא מכירה, אני הולכת שנייה לקפוץ לפוסטינור, אני חוזרת. אבל בואו לא נתעלם מההשלכות שזה מאפשר, נותן לגיטימציה לחיי מין בגיל הרבה יותר צעיר. זה ממש לא נכון, שום הוכחות שיש עלייה בשיעור קיום יחסי המין. אנחנו כמבוגרים אומרים, אם ניתן להם אמצעי מניעה או פוסטינור, זה יוביל למתירנות. בארצות הברית השקיעו 200 מיליון דולר בחינוך להתנזרות, והתוצאה אפס, כל הכספים הלכו לפח. אז הגישה של המבוגרים שאומרת, אם תהיה פרסומת לפוסטינור, זה יגרום לבני ה-16 שהורמונים בהם גויים לרוץ למיטה, היא פשוט טעות אופטית. לדעתי בגיל שלנו לא צריכים לדעת על זה בכלל, דווקא בגיל שלנו, אז מתי? כן, צריך לדעת. להפך, בגיל שלנו צריכים לשמור פי אלף יותר מ... אז למה שתהיה לנו בכלל את האפשרות לקחת את הכדור? בנות רבות, בנות 14-15, מספרות על קיום יחסי מין. והן מספרות, וחלקן מספר באמת על העובדה שהן לא לוקחות גלולות באופן סדיר, ונעזרות בגלולת היום שאחרי? כן, כמובן שהן לא באות לספר לי על זה מרצונן. בדרך כלל כשהן באות למרפאה, להתלונן על הסדרות של המחזור החודשי, או על בחילות או תופעות לוואי אחרות, בעקבות נטילת גלולת היום שאחרי, ואז אני שואלת, מתי לקחת? כבר לקחת פעם, השתמשת? למה לא ניסית גלולות? אז היא אומרת, חברות סיפרו לי שזה הרבה יותר נוח. ללכת, אפשר ללכת לבית המרקחת, לקנות, אף אחד לא יודע. אז באמת היה לי קצת יותר דימומים אחרי זה, אבל זה לא נורא. מה? תוסמיך אותי לרעיון. אני אומרת לך, אני בת 14, אנחנו חברים. תוסמיך אותי לרעיון, כאילו, אני אומרת לך, אני בת 14, אנחנו חברים. תוסמיך אותי לרעיון, כאילו, לקחתי גלולה היום אחרי, וזהו. אני אני בביצר, כאילו, ביצר המשיין בת 14. ביי, כמובן זה לא מובנת. אין משהו אחר שעושה את הפעולה. למה בלי מרשם? בלי מרשם, בגלל שכל הקונדומים נקראים ביום שישי בערב. כל מי שעבד פעם במיון נשים יודע שכולם מגיעות אליו ב-11 בלילה שהקונדום נקרא. ואז לך תמצא בית מרקחת פתוח וכו'. מה שקורה בעבר, הייתה מחכה לרופא נשים ביום ראשון, והוא בדיוק עסוק, ראיתה אותו ביום שני, ואז אחרי 3 ימים הפוסטינור כבר הרבה פחות יעיל. ושוב, לי אין שום בעיה עם אותה בחורת 14, שהיא מספיק חכמה לקום מהמיטה כשהקונדום נקרא ולרוץ לקנות פוסטינור. יש לי בעיה עם אותה בחורה שחושבת שלה זה לא יקרה. אז הן לא חושבות פעמיים, הן הולכות וקונות, הן לא מתייעצות עם רופא כללי, הן לא מתייעצות עם רופא נשים. הנערות האלה לא נחשפות לידע המונע ולמעקב. מה אם לוקחתי כבר אני כשישבתי בוועדה שאישרה את השימוש בפוסטינור ללא מרשם, אחת הדרישות שלנו הייתה שבכל קופסה תופיע אזהרה שהשימוש בפוסטינור אינו פותר מייעוץ לרופא נשים. ביג דיל, סליחה על הביטוי. תראי. אז מה? אז היא תקרא את זה? יכול להיות שכן. זה לא מופיע, זה לא כסור. ברגע שהיא מבינה שהמיניות שלה, תראי, הבעיה שלנו בני הנוער זה לא שימוש באמצעי מניעה בפוסטינור, אלא התפיסה של בני הנוער שלי זה לא יקרה. זה האויב שלנו. ברגע שהיא הלכה לבית המרקחת, קנתה פוסטינור, כבר חל שינוי דרמטי בתפיסת העולם שלה, כי היא הבינה שאולי זה כן יקרה לה. יש רופאי נשים שגורסים שזה טוב לנשים שזה יהיה ככה. ולכן זה אושר על ידי משרד הבריאות. אני הייתי עושה הגבלת גיל יותר חותכת לגיל משהו כמו סביב גיל 20, והרבה רופאים שעוסקים, שמצד רופאי ילדים ורופאי נוער, יסכימו איתי. פוסטינור? פוסטינור? לא צריך לחפור, יש מצב לפוסטינור. שווה פוסטינור. שווה. את הגלולה הזו עוטף מסע שיווק שובניסטי עם סוג של הומור שאפשר וכדאי מאוד להתווכח עליו, עם ניסיון שיווקי ליצור מותג כליל, נגיש, אופנתי, לא מאיים, בוודאי לא תרופה לשעת חירום. בחנו את מסע הפרסום. אנחנו חושבים שמסע הפרסום מעביר מסר שגוי לא נכון, שפוגע בצד הרפואי של הגלולה של היום לאחרי, ולכן אנחנו נאסור מסע פרסום שכזה בהמשך. זה פוסטינור זה, זה משהו באמת שולי, זה לא העניין, העניין זה היחס לזה בכלל.
זה הגברים של היום, מה שנקרא זה. I don't give a fuck, כאילו. גברים לא אכפת, אני מזהים את הגולים, מה אכפת לך? מה אכפת לקונדום, אני חושבת שבשבילה זה פשוט הרבה יותר קל, כי הם פשוט יכולים להביא 100 שקל למישהי ולהגיד, אוקיי, קני פסטינור, כאילו, וזהו. היום קונדום זה מוקצה מחמת מיאוס, זה ממש הורס את המסיבה. ויותר ויותר נשים צעירות נתקלות בגברים שאומרים, אני עם קונדום לא יכול לתפקד, ובעצם משאירים אותן לפתור את זה. הבנים אומרים, קחי כדור ו... קחי פסטינור. זהו, כאילו. אני עשיתי את שלי. אני מרגישה שיש ממש מעמד כזה, של מין walk of shame כזה, של מחרת בבוקר, של אישה צעירה שהולכת לבדה, מקסימום עם חברה לבית מרקחת, ומבקשת גלולת היום שאחרי. ולא תגיד אף פעם לבחור שזה משהו שהיא הייתה צריכה לעשות, בגלל שהציפייה, הציפייה מהצד הגברי זה שהיא תפתור את זה לבד. אני חושבת שגם בלי הגלולה הזאת לא הייתה להם תחושה אחרת. כלומר? זה בשבילהם זה סתם. מה הם חושבים? כאילו פעמיים? היום יותר מחפשים סטוצים ולא אהבה ממושכת. רוב הפעמים זה מועדון, אלכוהול, יציאות, שתייה, אף אחד לא זוכר אפילו מה היה. ופשוט אחרי זה, ביום שאחרי, שמים לב שאו שנזכרים בזה ש... או שיט. ואז רצים לקנות את המקלון, לקנות את הגלולה שאחרי, ולעשות עם זה משהו. מה שנועד לפחות בהתחלה להיות פתרון יעיל חד פעמי לשעת חירום, הוא עכשיו אמצעי מניעה מקובל. אולי זה השיווק האגרסיבי, אולי העובדה שלא צריך עבור האמצעי הזה מרשם, ואולי, זו גם הזדמנות שלנו, לברר לאיזו חברה אמצעי המניעה הזה פולש, למה דווקא אצלנו הוא מצליח בקלות לתפוס מקום.